me mareé que te alma. Ya, כל חיות היער. בבת המסיבה היקרה שלנו, גודלת אותנו. אלו, חברה בגורמי. מזל טוב לאלמה. אלמה יקרה. מזל טוב, אלמה. אלמה יקרה. אלמוש, המובה שלי. אלמה יקרה. אלמה מסכימה. אלמוש יקרה, מזל טוב. מזל טוב ליום המיוחד הזה שלך. היום את הופכת לנערה בוגרת ובשבילה אנחנו כל כך גאים בך. את ילדה מיוחדת, עם לב טוב ונפש יפה וחיוך מקסים. את תמיד יודעת למצוא את הטוב בכל דבר ומתנדבת לעזור.